מה לב שהוא יבוא אליו? כן. בוא תביא מה שנשאר. לא. אני בא לקבל את זה. מה יש לי עם השחזוז? פאק. אז תביא את ה-666. דקה. וואי, זה גבר רדי, אני יכולה עליו נודר. תביא את ה-666, תהיה אחי וואל. קראתי לראות איך אני מסדר את זה ואז... יואו, מה זה, אתה שכן שלי גבר. לא. תשאר פה, אני דקה פה, תשאר. תשאר, אני ויורל דקה באים, תשאר. מי זה? זה דיאבאבא ומנגיסטו. אין לי מקום בבית, אחי. מה אני עושה? מה זה, איפה אתה גר? תראה איפה אתה... מה זה, איפה הבית שלך? דקה. תראה שנייה את הבית שלך? דקה, אחי, דקה. תראה. אין לי מקום בבית. יש לי מה, גם פה אני יודע איפה פרופיל, זה. אחי. מה יובל, אתה לא יכול להביא לי משהו? יובל, תכבד.